ירדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ואין עת אל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף לאחדותו, לאחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נער וחיליו וקדושתו. קדמון לכל דבר אשר אין עיוורא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, לראשיתו. ישלח לקץ ימים משיחנו, לבדות מחקקץ ישועתו. מתים יחי אלה ברוב חסדו, ברוך דעת שם תהילתו. תהילתו, אלה שלוש עשרה לעיקרים, הן הם יסודת אל ותורתו, תורת משה אמת ונבואתו, ברוך הדעת שם תהילתו, תהילתו.